זה מצוין. פדלים המדהים שעזר לנו ובעצם הציל אותנו עם המסעית שלקחה את הציוד כי כבר לא היה מקום בעגלות והתמיכה של פדלים, הם לא כאן אני יודע, אבל התמיכה של פדלים מאחורי הקלעים היא מדהימה ופה בבמה הזאת אני רוצה להודות להם אפילו שהם לא נמצאים כאן 80 האנשים שהיו כאן עברו את היום הראשון בהצלחה, בשלום
איזה ניקיון. שעברתם ביומיים האחרונים.